כאן עורכת הדין עירית רוזנבלום, מומחית לפילוסופיה משפטית, גם מייסדת משפחה חדשה כמובן, וגם צביה וייסברגר ששימשה כאם פונדקאית, שלום גם לך. אז יש לנו כמה היבטים בדיון הזה, כי קודם כל עורכת הדין רוזנבלום, אפשר לבקר את כל הסיפור הזה של הפונדקאות מכמה כיוונים, אבל החוק הזה מפלה, אין דרך אחרת להגיד את זה. חד משמעית מפלה, אבל החוק הזה... את יודעת, מעמיד במבחן את כושר הספיגה של החברה הישראלית. והוא מדבר על משהו הרבה יותר גדול. שמענו כאן קודם את דוב נבון, הוא אומר די. מה שהממשלה הזאת הצליחה לעשות בפרק זמן הכי קצר שיש, הוא בלתי נסבל, העם לא מסוגל יותר לספוג את זה. זה המשך טבעי של המחאה החברתית שהחלה לפני מספר שנים. כרגע חוק הפונדקאות, שמתווסף לחוק הלאום, שמתווסף למעצרו של רב קונסרבטיבי, כי ערך חוקה. שהוא יהודי, לאומי, מאמין, אנשים שמשרתים את המדינה, נותנים לה מיטבם, ובסופו של דבר המדינה בועטת בהם ומחליטה באופן הכי לא מוסרי בעולם לחוקק חוקים שקבוצה מסוימת מחליטה לפגוע בקבוצה אחרת, לוקחת על עצמה את האחריות על כך, זה לא מוסרי, זה בלתי אפשרי, והשקט נגמר. כן. עכשיו מתחילה מחאה של הליברליזם, של הקיום שלנו כחברה ישראלית. אבל צביעה, את יודעת, הרשתות החברתיות...